מה קורה? למה אתה נראה? אתה הורה מלווה מחר. אני לא הורה מלווה מחר. אני לא הורה מלווה בכלל. שיצאו לטיול מצידי, הכל טוב. למה? מה קרה? מה, מישהו אמר לך משהו? לא. מה, כוח הזקן? כוח הבטלט? כוח המבאס? כוח המוזר? כוח הווירדו? כוח המאפן? פלאב? עולב? תקוע? מיקי מיקי לא מצחיקי? סיימת? מה? תמר. מה תמר? תמר. הבת שלי תמר? קיבלה. מה היא קיבלה? קיבלה. תמר קיבלה. יא, יא, איזה יופי, איזה מקסים, מקסים, בשעה טובה. זה לא מקסים, כי היא גמורה מזה. היא מבואסת, הראש שלה באדמה. די, נו, איזה יופי, תראה, זה אפילו לא השפיע לה על המצב רוח. מצחיק. תקשיבי לי, היא לא רוצה לצאת לטיול שנתי, היא סגורה בחדר. ואני, אין לי התחלה של שמץ, של קמצוץ, של מושג, מה אני עושה עם זה? איזה חמוד אתה.